אהלן, זה פתרון תרגיל 3 בחשמל 2019. היה פה נחמד הסעיף ד', היה צריך להבין שזה פרבולה שם, כלומר כשאני משווה את זה להספק, באמת יש שתי תשובות. תשובה אחת זה התשובה של סעיף א', שזה 2 אמפר, אבל התשובה השנייה זה התשובה שמעניינת אותנו. אז זה היה תרגיל חמוד. עוד דבר היה מעניין לראות, את היחידות, שימו לב של קולון לשנייה זה יחידות של זרם, אז קולון לשנייה זה אמפר, אז זה אמפר בריבוע כפול אום, אמפר בריבוע זה בדיוק יחידות של I בריבוע כפול R, I בריבוע R זה יחידות של הספק, וט. כן, סעיף קצת ככה מצחיק, אבל בסדר, 3/3 נקודות, נקווה שהלך טוב. אתם יודעים מה, גם את זה אני מקדיש לחבר מגבעת שמואל, שאני מאוד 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 נהניתי להיות שם, וקיבלתי באמת ככה אושר גדול מכם, אז בכיף, בהצלחה.